אתה יודע, טוב שאמרת את זה. לפני 3 שנים, סיפר לי איזה בחור אחד אצלנו מהכולל. חזר בתשובה, ובאמת השתבח שמולד עשה דרך מאוד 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 יפה. והוא מספר לי שיום אחד הזמינו אותו, החברים מהעבר, הרחוק, לעשות אזכרה. ככה, היה איזה אזכרה לאחד מהסבתא או הסבא, הוא סיפר לי, אני לא זוכר את זה בדיוק. ואז הוא אמר לי, אתה יודע, אני באתי אליהם ועשיתי להם שיעור תורה כמו שהם ביקשו וכמו שהם אמרו לי, ובאמת, דיברתי דברים לעניין. כך הוא אמר לי. הוא מספר לי שפתאום אחד מהקהל, חבר שלו, אמר לו, עכשיו הוא לא אומר לו ערב, הוא אומר, גם לא ציפיתי שיגידו לי ערב, כי אני לא ערב, אני חבר איתם. אומר לו, תגיד לי, פלוני, מה אתה מדבר על זה בכלל? למה אתה לא היית כזה פעם? נתן לו חץ, העליב אותו, פגע בו. היה שם איזה... אני מתחכם אחד, הוא אמר לי, איזה אברך אחר. אמר לו, אתה יודע שאסור להזכיר לבעל תשובת העבר שלו? זה רמב"ם מפורש, ואיסור גדול של הונאת דברים, להזכיר לבעל תשובה את מה שהוא היה פעם. או לבעלת תשובה את מה שהיא עשתה פעם. כי אם הקדוש ברוך הוא שכח, מי אתה שתזכיר? איזה הוא בעל תשובה? שהיום היה ככה, היה סנוי לפני המקום, והיום הוא אהוב לפני המקום, שהפסיק לעשות דברים רעים, וחזר בתשובה שלמה. ואתה יכול לבוא ולהגיד לבעל תשובה, מי היית פעם? אל תשכח מאיפה באת? אסור להגיד את זה. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא כל יום, אל תזכור לנו אבונות ראשונים. מה אתה מזכיר את זה? מהר, מהר יקדמונו, רחמך. עכשיו הקדוש ברוך הוא, כבר הבן אדם הזה שינה את הזהות שלו. זה כבר לא יוסי, זה יוסף. זה כבר לא מוטי יותר, זה מורדכי. זה כבר לא שלומי יותר, זה שלומו. זה בן אדם אחר. חבר שלך, חברה שלה חזרה בתשובה, פרגנו. זה לא מוריד, להפך, זה מעלה לך את הבן אדם שבך. זה לא מוריד לך. הפוך, זה מעלה.